תן לה בנשיקה, תן לה בנשיקה. למראית עין אוראל חיים בן שנה ו3 חודשים הוא ילד רגיל. עכשיו לאמא, נשיקה לאמא. אבל אוראל חיים הוא החולה היחיד בדורו בארץ שסובל מתסמונת ה-CCHS, תת אוורור של הריאות. כל עצימת עיניים שלו היא מלכודת מוות. כשאוראל חיים הולך לישון, אז מה שקורה לפעמים גם מערכת הנשימה הולכת לישון יחד איתו. גם כשהוא מאוד מאוד מרוכז במשהו, יכול להיות שמערכת הנשימה פשוט תלך לישון. ההורים הצעירים נאלצים לחבר את אוראל חיים למכונת הנשמה בכל פעם שהוא נרדם, בעגלה, במכונית, בכל מקום. גם אם אני יורדת במדרגות, הוא יכול להירדם בדרך. גם טיול פשוט בעגלה, סתם לקניון או לגינה, צריך ללכת ולהסתכל עליו כל הזמן. כי חלילה הוא נרדם, הוא יכול להפסיק לנשום, וזה יכול חלילה להיות אסון. וזאת רק ההתחלה, וככל הנראה ייאלץ להתחבר למכונת הנשמה כל ימי חייו. התסמונת הזאת זה מוטציה גנטית שקורית תוך כדי ההיריון. לפעמים ההורים סוחבים את המחלה. במקרה של אוראל נבדקו ושני ההורים נקיים מהמחלה. מדובר בסינדרום נדיר מאוד. מלבד הפסקת הנשימה בשינה, אוראל חיים הוא ילד רגיל לחלוטין, פרט להתעסקות עם ההנשמה. בוא נעשה שק שנורא לי. בוא נקה לך. אוראל חיים עבר ניתוח שבו הוחדרה לגרונות צינורית קטנה שבאמצעותה הוא מונשם. כרגע אמא שלו אביטל נשארת בבית כדי להשגיח עליו בכל רגע משעות היממה. אנחנו רוצים לצאת, סתם להתאוורר, אפילו דברים אלמנטריים שכל זוג נשוי רוצה לעשות ביחד, בלבד שלו, ואין לנו אפשרות בכלל לעשות את זה. אוראל חיים הגיע היום לגן הילדים שבבית החולים אסף הרופא לביקור חד פעמי. המצב הזה לא מאפשר להורים לשלוח אותו לגן כי אין מי שישגיח עליו. עד עכשיו לא נמצאה אחות, מישהי מתאימה שתוכל להיות עם הילד בגן, כדי שאני אוכל לחזור לעבוד ולהתקדם ולהמשיך את החיים. והבעיה היא לא בירוקרטית. משרדי הרווחה והבריאות דאגו לתקציב נאה במיוחד בשביל אחות שתהיה צמודה כל יום במשך כמה שעות לאוראל חיים. אלא שעד עכשיו לא נמצאה מי שתהיה מוכנה לשאת באחריות גדולה כל כך. אם יש אחות שצופה עכשיו, אני חושב שהיא תרוויח פעמיים. קודם כל תעשה מצווה, וגם תרוויח יפה. אני חושב שהיא גם תהנה מהילד, כי זה ילד פשוט מקסים, זה ילד שכל כך נותן, זה ילד חברותי וחייכן. אז אם יש כזו אחות, אני חושב שצריכה עכשיו להרים את הטלפון ולהתקשר.